אנחנו נפתח בלוחמה מסוג שונה מעט וחשוב לפחות, הלוחמה הפסיכולוגית. אנחנו אומרים שלום לדוקטור יניב לוויתן ממרכז עזרי לחקר איראן והמפרץ, שחקר את ראשית התפתחות הלוחמה הזאת. שלום לך. שלום. אז אנחנו חוזרים 60 שנה אחורה למלחמת העולם השנייה. איפה אנחנו ממקמים אז את הנושא הזה של לוחמה פסיכולוגית? אנחנו מדברים על אחד הפרויקטים הראשונים שעסק בלוחמה פסיכולוגית. הוא התרחש בין השנים 1940 ל-45 בספריית הקונגרס בוושינגטון. הפרויקט הזה היה למעשה אב טיפוס שבמהלכו נקבצו חוקרים שונים ממדעי החברה בכדי להתמודד עם התעמולה שהגיעה מגרמניה הנאצית. Okay. הפרויקט הזה למעשה היה אחד הניסיונות הראשונים של האמריקאים להתמודד עם הנושא הזה, מה זה לוחמה פסיכולוגית, כיצד מבצעים לוחמה פסיכולוגית, כשבאותה תקופה לאמריקאים לא היה באמת שמץ של מושג מה זה, כיצד מנהלים וכיצד מתמודדים. כמה זה נתפס? זאת אומרת, התבננו על כלי התקשורת, על מה בדקו? באותה תקופה ניסו להתמודד עם הרעיונות שהגיעו מגרמניה, כשלמעשה הבעיה הייתה שתעמולה נתפסה כשטיפת מוח זדונית, עיסוק שדמוקרטיות לא ראויות להתמודד איתו. תעמולה נושא למשטרים דיקטטוריים ולא למשטרים דמוקרטיים. תעמולה נתפסה כאוסף של שקרים, ומעל הכל שטיפת מוח זדונית בעקבות התעמולה של מלחמת העולם הראשונה, שבאמת הייתה איומה. כן, ומי פיתח את הרעיון שמדובר בלוחמה פסיכולוגית? עמד בראש הפרויקט פרופסור הרולד לסוול, שהיה אחד מגדולי חוקרי מדעי החברה של ראשית המאה ה-20, אדם שבסופו של דבר אחראי על פיתוח מדע התקשורת, לאותו פרויקט שבמהלכו למדו את התעמולה, היו השלכות רבות על התפתחות מדע התקשורת, ובעיקר על נושא פיתוח טכניקת ניתוח התוכן, כן. ששימשה באותה תקופה לזיהוי תעמולה של היריב. על זה מיד נדבר, אבל נדמה לי שהאמריקאים מאוד התרשמו מהיכולות של הגרמנים, נכון? ובצדק, מכיוון שבפער שבין מלחמת העולם הראשונה לשנייה, הגרמנים שיפרו את היכולות שלהם בעקבות הפקת לקחים. במלחמת העולם הראשונה, התעמולה הגרמנית הייתה גרועה מאוד, בהשוואה לתעמולה הבריטית. ולכן בין השנים, בין סיום מלחמת העולם הראשונה לשנייה, הגרמנים מגיעים מצוידים בכלי תעמולתי מושחז ורציני מאוד. כן, תכף נפרט גם על זה, גם על סוג הניתוח, אבל באופן עקרוני אתה אומר, הם לקחו את כלי התקשורת הגרמנים ופשוט החלו לנתח את התוכן שלהם, וכך נולדה שיטת המחקר הידועה כניתוח תוכן. אולי מילה על השיטה הזאת. טכניקת ניתוח התוכן מאפשרת התמודדות עם כמויות גדולות של טקסטים, בכדי להוציא מהם את העיקר. במהלך השימוש בטכניקה נעשה מעבר מהתוכן האיכותי של הטקסט לתוכן כמותי, ובסופו של דבר אתה מקבל מידע על גרף שמאפשר לך לראות תמונת מצב בחתך מאוד מהיר. כן. ואיך זה בוצע? תן לנו קצת דוגמאות לניתוח, למשל נדמה לי הנאומים של היטלר. כן. אולי לפני הנאומים של היטלר, אחד המחקרים שעסקו באותו פרויקט היה הניסיון לפקח על דעת הקהל העולמית. עקבו אחר התקשורת במדינות שונות, עקבו אחר מערכת של סמלים, מתוך הבנה שהמעקב אחר אותם סמלים מסוגל לשמש כמדחום, לתת נקודות ציון לגבי היכן בעולם יש יחס שלילי או חיובי לערכים מסוימים. כמו כן, השתמשו בטכניקת ניתוח התוכן, כמו שאתה אומר, לנתח את נאומיו של היטלר, כאשר מדובר בתופעה מרתקת, מכיוון שנעשה ניסיון להתמודד עם הנאומים של היטלר, מבלי להבין את המשמעות של השפה הגרמנית, אלא מתוך התמודדות עם התקשורת הבלתי מילולית. כלומר, שפת הגוף? שפת הגוף. האינטונציה של הקול? אינטונציה, מהירות הקול, היחסים שבין הנואם לבין הקהל, מתי יש פידבק כמו שצריך, מתי הנואם עוצר ומצפה לתגובה מהקהל, מתי הוא מקבל אותה, מתי הוא לא מקבל אותה. אז בוא ניקח באמת את הדוגמה הזאת של הנאומים, של היטלר כמודל להבין את התחום הזה קצת יותר. אז ניתחו, והבינו ששפת הגוף שלו היא כזאת, והמלל הוא כזה. מה הלאה? מה המשמעות? אתה מקבל כאן תמונה אחת, שהיא חלק מהמכלול הרחב של המודיעין, שהוא קריטי באירוע כזה כמו מלחמה, שמוסיף לך מידע לגבי מצבו של היריב. כן, זאת אומרת, דרך התקשורת אתה יכול בעצם, אולי אפילו לנבא מהלכים צבאיים? בהחלט. זו הייתה המטרה של הפרויקט הזה, להשתמש בתקשורת ובנושא דעת הקהל, כאמצעי נוסף במכלול המודיעיני של המדינה, כן. בכדי להבין את היריב ומטרותיו. אז דיברנו על הרקע ועל תחילתו של התחום. איפה אנחנו נמצאים בימים האלה, ואיך אפשר גם שלא לשאול לגבי מדינת ישראל ואויביה בתחום הזה של לוחמה פסיכולוגית? באותה תקופה היחס ללוחמה הפסיכולוגית היה מאוד מינורי, אם אנחנו מסתכלים על הפעילות הצבאית הכוללת, מכיוון שאנשי הצבא מתוקף היותם בעלי תפיסה צבאית קלאסית של הרצון להשמיד את היריב,
נמנעים מלעסוק בתחומים מופשטים שקשורים לצבא. ולכן גם אז, כמו היום, עיקר העיסוק בצבאות הוא עיסוק פיזי, בחימוש, בנושאים כמו השמדת היריב, והתחום של לוחמה פסיכולוגית או הכובע החדש שלו, לוחמת מידע, הוא די תחום זנוח, הן בישראל ובכלל במערב. כן. אנחנו ראינו את החיזבאללה ואת החמאס משתמשים הרבה במה שאנחנו היום יודעים להגיד שזו לוחמה פסיכולוגית. הם עובדים על פי מתודות מסודרות? הם מקצועיים בנושא הזה או שזה יותר עניין של תחושות בטן? זו דוגמה מצוינת, מכיוון שארגוני טרור נעזרים בלוחמה הפסיכולוגית כמכפיל כוח. ארגוני הטרור פועלים בנחיתות אל מול הצבאות הקונבנציונליים, אין להם את כמויות כוח האדם ואמצעי הלחימה, ומשום כך הם משתמשים בתקשורת ומנצלים את אמצעי התקשורת של הדמוקרטיות בכדי לפגוע בדמוקרטיות. והם כן פועלים על פי דוקטרינה, אנחנו יכולים לראות את ארגון חיזבאללה כנושא הדגל של הפעלת הלוחמה הפסיכולוגית בקרב ארגוני הטרור. חמאס מנסים לחקות את הפעולה של חיזבאללה, אבל לא בהצלחה רבה. בכל אופן יש כאן פעולה סדורה, שימוש באמצעי תקשורת, שימוש במסרים בעקבות הבנה של חברת היריב ובסופו של דבר השפעה, וכפי שראינו במלחמת לבנון השנייה, תחום לוחמת התקשורת, הלוחמה הפסיכולוגית היה מאוד קריטי, ובמידה רבה מערכות בעת הנוכחית נקבעות בזירה התקשורתית. ואנחנו, ישראל עושה שימוש בלוחמה פסיכולוגית? אני לא יודע לומר אם ישראל עושה שימוש בצורה דוקטרינית. בהחלט יש שימוש בהעברת מסרים, אבל יחד עם זאת אפשר לפעול בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר אגרסיבית, יזומה לכל אורך הדרך. להפעיל את הנושא הזה, את הלוחמה התקשורתית, רק בזמן משבר זה מאוחר מדי. כן. זה משהו שצריך להיות לכל אורך הדרך, מכיוון שאנחנו נמצאים בעימות ארוך טווח. אז עוד משהו שהממשלה החדשה יכולה לטפל בו. תודה רבה לך, דוקטור יניב ביגיטן. תודה.